אחד הדברים שמאוד מנחמים ועוזרים לנפש האדם זה שהוא רואה איך הקדוש ברוך הוא מנחם אותו, איך הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. הרחמים והנחמות של הקדוש ברוך הוא מרפאים את הנפש שלנו. אומר רבנו, כיצד זוכים לראות את הנחמות של הקדוש ברוך הוא? אומר עצה נפלאה, לרחם על העניים. ברגע שאדם לא מרחם על העניים, לא זוכה לראות את הנחמה של הקדוש ברוך הוא. וממילא אין לנפשו נחמה. כי לכל אחד יש צער, לכל אחד יש צער בנפש מכל מאורעות החיים. זה העולם, בארץ אתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. כדי להסתדר עם זה בתוכנו, כדי לא להיות כל היום בצער, צריך להתחבא עם רוח אלוהים מרחפת על פני המים שמנחמת אותנו ומשקיטה ומבטלת את הצער שלנו. אומר רבנו, איך זוכים לרוח אלוקים מרחפת על פני המים? לרחם על העניים. לרחם על העניים, לפעמים, אם אפשר לעזור ולתת, ודאי שזה דבר מאוד גדול, אבל לא תמיד אפשר לתת, אבל לא לכעוס על העניים. לפעמים אדם מתעצבן, כועס על העניים, שוב פעם באת, ומה הבן אדם הזה כל היום מסתובב פה? אבל תחשוב, אין לו מה לאכול בבית, מי יודע מה עובר עליו. ועל ידי שאנחנו מעוררים בתוכנו את הרחמים על העניים, אומר רבנו, זוכים לראות את הנחמות של הקדוש ברוך הוא, והרוח אלוקים שמרחפת על פני המים, ממתיקה ומבטלת את הארץ עתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.